אז הרבה פעמים בעצם שואלים אותנו מה אנחנו עושים פה במרכז ההזדמנות. תדמיינו לכם שמדובר בשירות בוטיק של תחומי התעסוקה. אנחנו מדברים על החל מהדברים הקטנים ביותר כמו כתיבת קורות חיים, ועד אבחון ופיתוח קריירה ברמות הגבוהות ביותר. מצאתי פה אנשים שרוצים לעזור, רוצים לעמוד לצדך ולעזור ברגעי אמת, וזה מה שמאפיין את מרכז ההזדמנות. לא היה לי תמיד את ההזדמנות הזאת, לבוא ובאמת, בוא, מה אתה רוצה לעשות בחיים? קיבלתי מהמרכז ההזדמנות את היכולת להאמין בעצמי ולהגשים את עצמי. כל השירות שלנו הוא שירות שהוא נתפר למידותיו של המשתתף. אנחנו מאוד מאוד אוהבים לפגוש את הבן אדם, לראות אותו, להכיר בחוזקות שלו. לפעמים אנשים מגיעים לכאן ללא תקווה וללא אמונה ביכולת, ואנחנו עוזרים להם לגלות את זה ומובילים אותם לתהליך השינוי, שתעסוקה זה מפתח בשינוי שהבן אדם מחולל בחייו. חיפשתי את הדחיפה לעולם התעסוקה, הגעתי למרכז והוא נתן לי את הדחיפה וההכוונה שהייתי צריכה. גיליתי מה הכישורים שלי, מהמיומנויות שלי במהלך הקורס. אתה יוצא מפה עם כלים להתמודד בעולם התעסוקה. זה כן, זה נתן לי ביטחון, לגשת למקומות ולהציג את עצמי הכי טוב שיש. הגדרה מחדש, הכוונת יכולות כאילו בצורה כזאת של מה אתה טוב, שאתה לא רואה בעצמך. אני קיבלתי כל הזמן הצעות עבודה מחנה הרכזת שלי וליווי צמוד מקצועי. בעצם עד היום שכן מצאתי את המקום העבודה הנכון, הם תמיד שואלים לשלומי ואם אני מרוצה מהמקום עבודה. אז זה ליווי שמתמשך. מדובר על אוכלוסייה של כל מיני תושבי אשדוד והסביבה, כשהמטרה היא באמת לתת איזשהו מענה שהוא מאוד ממוקד, מאוד מדויק, מאוד תפור אישית למשתתפים, כדי לתת איזשהו מענה בתחום של קידום תעסוקה. מפגישות של שינוי תודעה, לפגישות להתחיל לחשוב מה אני רוצה, התאמות של מקצועיות, ואז מתחילים כאילו לצמצם במין צורה של משפך לכיוון המטרה האחת היא, שהיום אני ממש כאילו רגע זהו, אנחנו כבר בודקים מכללות. מתמודדים הרבה פעמים עם שאלות של רגע מתאים לי, לא מתאים לי, כן יכול, לא יכול. קודם כל תגיע, נכיר אותך, וביחד ננסה בעצם לתת מענה על האתגרים או המטרות שעולות בפגישה, וגם אם זה לא אצלנו, גם אם צריך לחבר למשהו אחר, אנחנו לא שולחים לשלום, אלא מנסים ביחד למצוא פתרון. תמיד ידעתי שיש לי את היכולת לעוד, גם שם זה בעצם גרם לי לעבור כל פעם עבודה ועבודה, כי הייתי נעצרת באיזשהו שלב ולא היה לי סיפוק עצמי. מה שעזר לי מאוד, שהאופקים שלי מאוד התרחבו, הייתי קצת מקובעת כזאת, והיום אני מרגישה שעוזר לי כי אני לוקחת את הקורס הזה בתוך העבודה שלי, כל מה שעברתי את התהליך, ואת זה אני מיישמת בתוך העבודה שלי. ואת ההצלחה הזאת אני ממש רואה את זה דרך מרכז הזדמנות. אני הגעתי לפה כאילו למרכז, באמת בגלל שאיפה אמיתית שלי, לקחתי את עצמי למקום הכי רחוק שיש. זה פתיחת אופקים מאוד מאוד חדשה למה שגדלתי עד עכשיו. תמצא עבודה עם תנאים, אבל פה כאילו אומרים לך לא. אתה תעבוד בעבודה שהיא הכי מתאימה לך, הכי טובה בשבילך, ובאמת הצוות פה הוא מדהים. מרכז הזדמנות זה דרך חיים. יש פה ליווי אישי והכוונה תעסוקתית. אני חושבת שאני עובדת בעבודה הכי טובה בעולם. אנחנו מזמינים אתכם להגיע ולהצטרף לעולם ההזדמנויות.